צהריים טובים, עוקבים, פעילים, של תנועת אם תרצו. אנחנו בשידור חיים משדרים אליכם מהרצליה. עוד מפגן של טרלול, של אי שפיות, של השמאל הרדיקלי במדינת ישראל. אני יונתן שי בדרכי הביתה מיום עבודה, יורד פה בתחנת הרכבת ורואה פה פשוט מפגן, פשוט טירוף מה שאנחנו רואים פה, של פשוט הפרופגנדה, תעמולה של השמאל הקיצוני שעושים פה לרחבים עוברים ושבים, ארגון קיקיוני המכונה, מסתכלים הכיבוש בעיניים, פשוט חבורה של אנשים מטורפים, מטורללים, לא נורמליים, אנחנו עכשיו נחשוף אותם, נראה את הפעילות שלהם, נראה את הפרצופים של אנשים שעומדים מאחורי הטירוף הזה. ואנחנו כמובן, יש עוד הפגנה מקומית שקשורת פוליטיקה, אנחנו לא מתייחסים, אנחנו מתייחסים לאותו ארגון מטורלל ולא נורמלי, המכנה עצמו, מסתכלים לכיבוש בעיניים. בואו נראה במי מדובר, מי אותם אנשים שעושים את הדברים האלה. זה דבר שלא נתפס. אנחנו עכשיו עובדים, לראות למשל, שלט למשל בו כתוב להפסיק את הטרור היהודי. תרצה להראות לנו את השלט אולי? די לטרור היהודי. אני יודע לזה טרור יהודי מדובר, אני מכיר טרור פלסטיני, מוסלמי, אסלאמיסטי, שבו נרצחים יהודים כל הזמן. יש גם טרור יהודי. אנחנו לא מדברים איתכם, אתה לא מדברים איתכם. אתה עם הכסף האירופי, עם הכסף האירופי. עם הכסף האירופי, הם פה מכניסים לאנשים לראש, פשוט שטויות. ממציאים איזה קמפיין של אלימות מתנחלים. אנשים פשוט, אני אומר לך, מסכנים, עלובים, תסתכלו אותם, תראו מה הם עושים. תסתכלו, נו, נו, זה, זה. איזה טרור, איזה שום טרור, אנחנו לא מדברים איתכם, אנחנו לא מדברים איתכם, בואו נספיק. איזה טרור יהודי, אנחנו לא מבינים על מה מדברים. אנחנו לא מדברים איתכם, הכל בסדר, בואו נראה מה קורה בצד השני של הגשר. אין שום חבר'ה, זה לא נורמלי לדבר על עוולות הכיבוש. אותו ארגון בדיוק, אותו ארגון בדיוק ניסה לעשות הומניזציה לאותם פולשים במזרח ירושלים, שניסו בעצם, שהוציאו אותם מבתיהם, פולשים לא חוקיים, שככה קבע מערכת החוק במדינת ישראל, שהם כובשים לא חוקיים, שהם נמצאים על קרקע שהיא לא שלהם, על מנת לשפר את אורח החיים במזרח ירושלים, שאנחנו נלך נלך את האוכלים מהצד השני, הם משתלטים פה על כל הגזרה, פשוט בושה וחרפה. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו פשוט לא מאמינים, כמה שאנשים יכולים להידרדר מוסרית, כפול נגד המדינה להחליט את הפגנדה על הגשם. בוא נראה פה מה מהצד השני, מה הם תכננו לנו. זה פשוט דברים שאני אומר לכם, זה פשוט בזהר. בואו נראה, צד השני פה רואים, מדינה בודדה, פעילה בודדה. אנחנו לא מקבלים כמובן שום מפגן, טירוף מהסוג הזה. הכיבוש משחית, די עם הכיבוש, טירוף יהודי, כל המושגים האלה בכיוון זר, במדינות זרות, כל אלה שהכניסו פה לשולי החברה הישראלית. אנחנו לא מעניינים את הפוליטיקה, אותנו מעניין אנשים. פשוט שמבזים את מדינת ישראל, חיילי צה"ל הגיבורים שלנו, מאשים אותם בפשעי מלחמה. הארגון הזה מסתכלים לכיבוש בעיניים, קוראים לישראל מדינת אפרטהייד, מאשים אותם בפשעי מלחמה. תיכנסו לאתר שלי ותראו את הדברים האלה. אין לכם בושה, אני אומר לכם את האמת, זה פשוט לב בלתי נתפס התעמולה שאתם עושים פה, אני לא מצליח להבין את זה. אולי אתם רואים את השלט מפה, זה פשוט לא נורמלי. אנחנו רוצים לראות מישהו מנהל לדבר איתם, לבוא את המגע, אנחנו רואים שהם לא רבים, לייב ספונטני שאנחנו מוציאים פה, מהגזרה. אני חושב שהם מבזים את עצמם גם במספרים האלה, גם בשלטים האלה, שאנחנו כנראה יודעים מה המקור הכספי של השלטים האלה. הם אפילו לא הגיעו למצב, אפילו האירופים לא רוצים להביא להם כסף, מרוב שהם ארגון לא רשום, לא מוכר, לא מעניין פה אף אחד. הם עושים פורטפוליו על מנת לקבל, מה שנקרא את המימון מאותם ארגונים זרים, על מנת להיות ארגון מוכר. לבין אותן מדינות שמנסים כמובן לשסע את החברה הישראלית, לתת לארגונים שונים, לאנשים שוליים, אפילו יותר מוקצים בחברה הישראלית את המקורות האלה. אנחנו לא יודעים על איזה כיבוש ואלימות מתנחלים מדובר, אנחנו כל מה שאנחנו יודעים פה, שזה מפגש של פרופגנדה, של טירוף. ואנחנו גם נלך לצד השני, יש פה משהו חבר'ה. יש פה נוכחות אומנם דלה שלהם, אבל זה משהו שאנחנו לא, אנחנו לא יכולים עדיין לתפוס במקום, אתה יודע, ככה רנדומלי לגמרי. הפעילות של הארגונים האלה היא ענפה, לצערנו. הארגון הזה הוא עדיין כמובן לא הגיע לרמה שהוא מקבל מימון למדינות זרות, ואפילו הם לא תמיד תומכים ברטוריקה שלהם הלא נורמלית הזאת. אין לנו שום כמילה מדי לדבר איתם, מנסים לבוא איתנו במגע, לדבר איתם, אין לנו, אולי הם גם יהיו אדיבים, גם לא את השלטים, אותם אנחנו מדברים, וכמובן לא להתייחס לחולצות למיניהם שמתעסקים לפוליטיקה, זה לא עניין. אנחנו פה, בשביל כמובן לחשוף את אותם הפרצופים של אותם אנשים.
שעושים את אותם מעשים ככה עוינים שחותרים תגל הביטחון של מדינת ישראל, משפחת צלחת בירושלים, פינו אותם בפרישה לא חוקית, הרשויות פינו אותם, רשויות החוק, הם כמובן הפגינו, קיבלו לעצמם, ירו לעצמם בנגמש, הפגנות נגד בבתים של הפוליטיקאים שהיו בשלטון, ואנחנו רואים כמובן, אותם עוברים במעטים במספר. אני יודעים, אף ישראלי ברדייק לא שתף פעולה עם דבר כזה, תראו אותם, נו, אף אדם ברדייק לא שתף פעולה עם הדבר הזה. אנחנו פשוט, אנחנו יכולים לראות את השלטים שלכם לפחות אסון, זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא מחפשים, זה ארגון, שמנסה לבנות את הפורטפוליו שלו לקבל כספים ממשלות זרות, אתה יודע פעילות מהסוג הזה, קיקיוניות כאלה, אני יודע, יש לי את המידע שלי, הכל בסדר, איזה טרור יהודי בראש שלהם, אני לא מצליח להבין, אני לא יודע על מה הם מדברים, אני לא יודע מה הם מדברים, אין שום כיבוש, אני לא יודע, יהודים לא יכולים לכבוש חבל ארץ עד 2,000 שנה שהוא יהודי, אני לא יודע על מה הם מדברים, חבר'ה, המספרים המעטים שלהם מדברים בעד עצמם, אני לא יודע, אני לא נכנס למה שנקרא, לא לשתף פעולה עם הדיאלוג, כן, לא בסדר, אתה יודע שאתה מתקן אותי, אבל אנחנו לא באמת בעניין פה לדיאלוג, אנחנו לא, יש דבר כזה לגיטימי בחברה הישראלית, זה לא נראה לנו דברים שפויים, זה אומר לך דברים שאנחנו בכלל יכולים לתפוס, זה לא מעניין אותנו, אנחנו בכלל לא מוצאים את השטויות שלכם, אנחנו לא מתעסקים בפוליטיקה, נו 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 זה בית, אנחנו רוצים לדעת שהפרצופים, חבר'ה, אנחנו בעד חיילי צבא הגנה לישראל, אנחנו בעד מדינה יהודית, דמוקרטית וציונית, אנחנו לא משתמשים ברטוריקה הזאת, חברים, זה הפוליטי, בבקשה תראו, אנחנו יש פה שלכים שאנחנו לא רוצים לשתף את הפעולה, נו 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 זה כל העניין, זה כל העניין שלכם, תראו, זה הפרצופים, תודה רבה, אנחנו לא ניתן לכם יותר במה לדברים האלה, תודה רבה, תודה רבה, ידידי היקר, מטייבה, תודה רבה, אנחנו לא רוצים... אתה מפרסם את זה, אתה יכול לעשות לי מה שאתה רוצה. אבל זה ארוך, נראה. לא, בסדר, הכל בסדר, חבר'ה, זה רק דוגמית קטנה, מה שקרה דוגמה קטנה לטירוף הרנדומלי הזה שקורה פה ברחבי ישראל, בכל מיני קשרים, בכל מיני חזות. הם מנסים לעשות כמובן את התעמולה שלהם, עלינו זה לא עובד, עם ישראל פה לועג להם, לא לוקח אותם ברצינות, זה עוד דוגמה קטנה לטירוף שאם תרצו חושפים כל יום ונותנים פנים למה שנקרא צורה וגוף לטירלול הזה, שיהיה לכם המשך ערב נעים וכמובן אחלה סופש.